נעים מאוד. ברוכים הבאים לפסטיבל קולנוע דרום. תודה, כיף להיות פה. ומה הציפיות שלך בנוגע לעלייה לבמה פה? בסינמטק שלנו? אני תמיד מגיע בלי ציפייה. כדי לא להתאכזב. גם, כן. אבל בדרך כלל זה, את יודעת, זה בדרך כלל זה חגיגה. ונראה לי יש פה אחלה וייב. טוב, מכיוון שהמשטרה עושה לנו ככה. הופה! מלהיט את הרוחות. תאמינו לי שעכשיו גם השוטרים ירקדו. לא מפסיק לרקוד, זה לא משאיר לי הברירה, אני שומע מה שהוא רוצה לרקוד הלילה. לא לחפש יותר מדי, לא מצדדיי מאחורי, תיתנו לי משהו להרגיש שיהיה פה חם לאללה. תדיק לי משהו, תמזוג, תשליץ, תפיץ. אני רוצה שכל מי שנכנס יוצא תמיץ. לא מספיק שיש לך את החשק לכופף את הבקיים, להוציא את הידיים, הכיסים אל השמיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. נראה שזה הולך להיות עניין של דרך קבע בכל מפנים עובדים באושר על אותו הצבע. אני לא חייל בשביל שלא תפקיד לי אתה. לא רוצה חיים בעצם, מעדיף לזית התחת ולחיות חיים בקצב. לא רוצה רגשי אשמה, בשביל מה טוב לבוא? בשביל מה? טוב לי חבר עד עצמנו, טוב לי קודש דרגלנו, טוב זה מה שמרח לי חינוך על השפתיים. טוב זה לחוב בבוקר ולפתוח את עניים. טוב אני בא לי יותר מדי, תפרו אליי בקוף, זה הרבה יותר מדי. זה יעשה את מה שזה צריך לעשות, תראה את כל מה שאתה צריך לראות. תתקרבי אליי כי אני רוצה לרקוד. רגע, אנחנו יכולות לעשות איתך איזה סלפי קטן? סלפי? קדימה, כן. רגע. האייפון נפל. לא נורא. יאללה. חס, לא, תעשה הפוך. תצלם כמו שצריך. סוג של סלפי, כן, זה עד עכשיו. זה כאילו, אתה נעשה את היד ככה. אחד, שתיים, ושעה.